זה סרטון קצר שאני עשיתי ברוסית. בגלל שקרוב ל4 שנים אני מנסה להסביר לאוקראינים שהגיעו לארץ, שאם נתנו לכם אפשרות לחיות בזמן המלחמה במדינה שלכם, אצלנו, בבית שלנו, תתנהגו בצורה מכובדת כלפי מדינה והעם שלנו. אז בסרטון הזה אתם תראו פליטה מאוקראינה שמתלוננת על היחס מאוקראינים ויהודים, על זה שבזמן המלחמה עם איראן פגעו בבניין איפה שהייתה גרה משפחה מאוקראינה שהגיעו בגלל שילד שלהם עבר טיפולים אצלנו בארץ. אז פליטה הזאת, קוראים לה ריטה, הייתה בשוק מהתגובות מאוקראינים ומישראלים שלא השתתפו בצער של משפחה מאוקראינה. היא אומרת שהאנשים שהשאירו תגובות לא בני אדם. ותראו מה ריטה הזאת עשתה אצלנו, בבית שלנו, שהיא חושבת על עצמה שהיא בני אדם. היא הקליטה סרטונים איך היא צוחקת כשאישה מבוגרת מרוסיה בוכה על זה שילד בן 1 ו8 חודשים נשאר בלי אמא ובלי אבא. Маленький 1,5 года и 8. Ребенок в больнице остался без матери. ופה היא מספרת שכל המשפחה נפטרה, שהיא בעצמה לא הכירה אותם, אבל רק ממה שהיא שמעה היא בכתה. ופה היא רוקדת ומחייכת כשרואה שריפה ברוסיה. פה היא מתלוננת שאוקראינים כתבו לה שכל האוקראינים באוקראינה. ופה ריטה כבר צוחקת על זה שבמזרח של אוקראינה נפטרו 15,000 אוקראינים במשך 8 שנים. מתלוננת שיהודים אומרים שהאוקראינים פה לא חוקי. ופה היא מסתלבטת על שואה עם תמונה של בנדרה, זה ראש הארגון שעזר לנאצים להרוג יהודים. אני אזכיר לכם שבאוקראינה הרגו 1.5 מיליון יהודים. היא מדברת על זה שנהרגה משפחה, ילדים שלא אשמים בכלום. וזה התגובה לילדים רוסים. ופה היא מתלוננת איך בכלל יש לכם מצפון לכתוב איזושהי תגובה. ופה היא רוקדת על זה שיורים על תושבים רגילים של בלגרד, בגלל שזה רוסיה. זה כמו שהעזתים רוקדים כשיורים עלינו. ופה היא בהלם שאנשים יכולים להתנהג ככה. אל תשכחו שהיא מקליטה את הסרטונים האלה בזמן שהיא חיה בישראל. זה ריקוד ושיר חדש על זה שהם כובשים רוסיה. זה רחוק מהאמת, אבל לא מפריע לה לרקוד, כמו העזתים. אבל אחר כך היא אומרת שנראה לה שמגיע לנו מלחמות כאלה. ופה היא כבר מסתלבטת על השואה. Links, rechts im Quadrat, Kindergarten, Zinnsoldat, immer pünktlich, stets korrekt, weil in uns was Deutsches steckt. כן, היא עשה דמות של היטלר. ואחרי זה היא מתלוננת שאנשים שכותבים תגובות זה לא בני אדם. ומה היא? ביולי 2023 צבא של אוקראינה נכנסה לקורסק והרגו מלא תושבים. ריטה אז רקדה. אז שאלה איך אין לכם מצפון. אבל לפני זה היא רקדה בארץ עם דגל שחור אדום. מתחת הדגל הזה הרגו 1.5 מיליון יהודים בזמן מלחמת עולמית השנייה. רק שבנוסף להכל הם שמו מגן דוד על דגל הזה, כאילו יהודים השתתפו עם נאצים. זה מה שהם מספרים בהיסטוריה החדשה שלהם. וזה לא פעם אחת ולא פעם השנייה. בכל ההפגנות של האוקראינים מרימים את הדגל הזה, שחור אדום. ושוב, היא חוזרת לשאלה איך אין לכם מצפון. אבל פה היא מראה לנו
דמות של קזק. הם שמים מדבקות כאלה על הרכב בישראל. ושוב אומרת שאנשים שעושים נגד אוקראינים משהו, זה אנשים מקולקלים. ומה זה? זה דגל שחור אדום בישראל שהם מרימים, ובעיניי זה אנשים מקולקלים. וכשיהודים כותבים לה על זה, שהם גינו את זה, ריטה עונה תאכל פירז'וק ממדף. ככה עונה פליטה, שנתנו לה להיות בישראל בגלל שבמדינה שלה מלחמה. ושתדעו, היום היא מנסה לקבל אזרחות, והיא לא לבד כזאת, שנתנו להם בית, נתנו להם לחיות בארץ, והם יורקים על מדינה שלנו, על היסטוריה שלנו ועל שואה. ויש הרבה חברי כנסת שמבינים מה עושים אוקראינים בארץ, עם הפגנות שלהם, עם דגל שחור אדום, אבל הם תומכים בהם. וכבר במדינה שלנו יורקים לנו בפרצוף, אלה שתומכים בניאו-נאצים. ובזמן הזה אנחנו צוחקים על אירופה, בגלל שאנחנו רואים איך ערבים לאט לאט כובשים אותה, אבל לא רואים מה קורה אצלנו, פה, בבית שלנו. ואפילו אתם לא יודעים שבירושלים, במרכז העיר, בגן הוורידים, יש פסל לזיכרון הולדמור. זה הרב שהיה בשטח של אוקראינה, שאנחנו לא קשורים לזה. אבל אוקראינה עדיין לא לקחה אחריות על זה שהשתתפה ברצח יהודים ביחד עם הנאצים בשטח של אוקראינה בזמן השואה. מוסיפה לכם סרטון שלם ברוסית כדי שאתם תבינו שתרגמתי לכם הכל נכון. Вот я все время думаю, есть ли какой-то способ украинцам показать, что они ведут себя как животные. И тут мне попалось видео Маргоши, беженки. Я никогда не думала, что я скажу такую вещь, но я с ней согласна. Первый раз в жизни. Слушайте, тут даже комментарии лишние. Бо це нелюді. Це просто нелюді. Ви налетіли як стерв'ятники просто. А теперь ролик с самого начала. Вместо моих комментариев я буду вам ставить ролики Маргоши. Ну так будет нагляднее. Поехали. Мені, якщо чесно, хотілося б захватити набагато більше коментарів такого плану. Я сьогодні зранку зайшла, я просто прийшла в жах. Люди, ви не люди, ви стерв'ятники. Суки, ненависть! Это твари какие-то, где наше правительство? Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста, там все разбивают! Вы, наверное, ничего не знаете, но там страшно ходят, что делается! Там страшно делается! Помогите, пожалуйста! Помогите! Маленький 1,5 года и 8! Ребеночек в больнице лежит, остался без матери! Загинула уся родина. Я їх особисто не знала, в мене сльози навертаються тільки від того, що я думаю про це. Вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, що мені так жарко. Я сьогодні хуліганка, вогник, вогник, жарко. Українці пишуть, вони не українці, бо всі українці під завалами або на фронті. Где вы были 8 лет назад, когда бендеровцы бомбили Бомбас, и Крым бомбили, и все бомбили, сами себя бомбили бендеровцы. Ага, блядь. Євреї пишуть, якого хера ви взагалі тут знаходились? Ви тут нелегали. И сейчас я хочу обратиться к Степану Бендере. Степан, сдайтесь. Это чтобы было понятно, с чего евреи должны нормально относиться к бешенкам, которые стебутся над Холокостом. Продолжаем. Померла родина. Діти, невинні діти загинули.
Там деньги, там все осталось в машине. Як у вас взагалі хватає якоїсь совісті писати будь-які коментарі взагалі? Давай, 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 эй! Вокруг шум, пусть так не кипишуй. Все ништяк, вокруг шум, пусть так не кипишуй. Все ништяк, вокруг. Я просто в шоці. Белгород, Курск, Брянск, Краснодар. Мы забираем все в Энергодар. Пока не отстроите Харьков, времени Марик, мы будем вас, суки, ебать и кошмарить. Ебать и копать вашу Кузькину мать. Ебать и закапывать вашего папу, блять. Мені здається, ми всі заслуговуємо на такі війни. Вот это точно. Тому що люди з таким мисленням, вони не мають права просто на життя. Links, rechts im Quadrat, Kindergarten, Zinnsoldat. Immer pünktlich, stets korrekt, weil in uns was Deutsches steckt. Korrekt. Бо це нелюді. Це просто нелюді. Вони летіли як стерв'ятники просто. Суки, ненависть! Это твари какие-то, где наше правительство? Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, Як вам не соромно? Батько наш залужний, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мантралине, грізно і ласкаво, слава Україні і героям слава. Наша доля, наша воля не вмре, не загине, від Карпат і аж до Дону дух землі святий. Знов Шевченка мудре слово йде по Україні. Скоро наші воріженьки згинуть назавжди. Батько наш залужний, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мантралине, грізно і ласка. Як вам не соромно? Я так хотів, до тебе так хотів, до тебе так хотів, до тебе так хотів, я так хотів, до тебе так хотів. Просто гнилі люди, блядь, гнилі. И комментарий. Евреи пишут, что осуждают то, что красно-черной тряпкой машут в Израиле. А Бешенко пишет: молодец, возьми с верхней полки пирожок. Это человек, которому дали возможность жить в Израиле. Вот так она благодарна за то, что евреи пустили в свой дом. Но а с тем, что она говорит, что такие, как она, не имеют права жить, что они заслужили эту войну, что это гнилые люди, я согласна с каждым словом. Как хорошо она про себя говорила, да? Как наглядно в одном ряду то, что они творили в Израиле, и то, что ей, оказывается, не нравится. А теперь скажите мне, как люди со стороны, даже те, кто не поддерживали раньше Россию, после этого видеоролика не скажут, что Россия таки пошла освобождать нормальных украинцев от вот этой нечисти. Только надо еще Израиль почистить от этих тварей. Но всему свое время. Ну, как-то так.